וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, כי תבואו אל ערש כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נר השרעת בבית ערש אחוזתכם, ובא אשר לו לא הבית, ויגיד לכהן לאמור. כן נרע נראה לי בבית, וסיבה הכהן, ופינו את הבית, בטרם יבוא הכהן, לראות את הנרע, ולא יטמע כל אשר בבית. ואחר כן יבוא הכהן לראות את הבית, וראה את הנרע, והנה הנרע, בקירות הבית שכערורות, ירק רקות או אדמדמות, ומראהן שפל מן הקיר, ויסע הכהן מן הבית אל פתח הבית, והסגיר את הבית שבעת ימים. ושב הכהן ביום השביעי, וראה, והנה פסה הנרע בקירות הבית, וסיבה הכהן, וחילסו את האבנים אשר בהן הנרע, והשליכו את הן אל מחוץ לעיר, אל מקום טמא, ואת הבית יקסיע מבית סביב. ושפכו את העפר, אשר יקסו אל מחוס לעיר, אל מקום טמא, ולקחו אבנים אחרות והביאו אל תחת האבנים, ועפר אחר ייקח ותחת הבית, ואם ישוב הנרע, ופרח בבית אחר חילס את האבנים, ואחרי הקצות את הבית, ואחרי תוך. ובא הכהן וראה, והנה פסע הנרע בבית. שרעת ממארת היא בבית, תמהו, ונטס את הבית, את אבניו, ואת עשיו, ואת כל עפר הבית. ואוסי, אל מחוץ לעיר, אל מקום תמם, והבא, אל הבית, כל ימי הסגיר אותו, יטמע עד הערב, והשוכב בבית יכבס את ברדיו, והאוכל בבית יכבס את ברדיו, ואם בו יבוא הכהן, וראה, והנה. לא פסה הנרע בבית אחרי היתוח את הבית ותיהר הכהן את הבית כי נרפא הנרע ולקח לחטט הבית שתי סיפורים ועש ארז ושניתו לעט ואזוב ושחט את הסיפור האחד אל כלי חרס על מים חיים ולקח את עש הארז, ואת האזוב, ואת שני התולעת, ואת הסיפור החיה, וטבל אותם בדם. הסיפור שחוטה, ובמים החיים, והיזה אל הבית שבע פעמים, וחיטט הבית. בדם הסיפור ובמים החיים ובסיפור החיה ובעש הארז ובאזוב ובשנייה תולעת ושילח את הסיפור החיה אל מחוס לעיר את פני השדה וכיפר על הבית וטהר